אני אכן מרבנים לזכויות אדם, עמותת שומרי משפט רבנים לזכויות אדם, שבאמת ממובילי המאבק בוויסקונסין, גם בעבודת שטח מאוד נרחבת, הרבה עבודת ייסוג, מרכז זכויות שטיפל בהרבה מאוד פניות, ואחר כך הביא את זה ללובי, לתקשורת, בעצם עבודה מאוד מעמיקה בנושא הזה נגד וויסקונסין. אנחנו עמותה שמדברת על זכויות אדם, על צדק חברתי, ממבט של המקורות היהודיים. מקומנו כיהודים והמקורות שלנו, ולכן אבקש לפתוח בקצרצרה. הייתי, אם היה לי זמן, מדברת 8 מעלות לצדקה לרמב״ם, וכמה שזה בסיס חיוני לתוכנית כזאת, שאנחנו חושבים שהיא מאוד חשובה. אבל אני דווקא אביא 3 שורות ממדרש ש... מראה גם את הבעייתיות וקושי מסוים שאנחנו מוצאים. פרקי דרבי אליעזר מדבר על בניית מגדל בבל. ומסופר שלא היה להם אבנים, אז הם היו צריכים לצקת לבנים. והם יצקו לבנים בקר כמובן, ועלו במדרגות, כל פעם פועל היה מביא למעלה לבנה. ומסופר שאם נפל אדם ומת, נפל. אם הייתה נופלת לבנה, זה היה אסון גדול והיו בוכים, כי היה לקח המון זמן עד שאפשר היה להביא עוד לבנה. אז הסיפור הזה הוא מאוד קיצוני, אבל הוא מדגים מתח בין המקום של העובד לבין תשומות אחרות, עלויות שיש למערכת, שיש להם ערך כלכלי. ומאחורי המדרש יש פה בעצם את השאלה, מה היה לא בסדר במגדל בבל מלכתחילה? עכשיו אם אני רוצה לקחת את העניין הזה למעגלי תעסוקה, אני רוצה לשאול בעצם למי אנחנו דואגים, מי באמת מרוויח, לטובת מי זה יוצא בסוף הפרויקט הזה, או בעצם התוכנית הזאת. אני אתן ספוילר, שאנחנו חושבים שהרעיון הבסיסי הוא כמובן טוב, וכמובן שזה בלשכת התעסוקה זה מצוין, ובוודאי לא צריך להיות בהפרטה, אבל יש לנו רשימת המלצות ספציפיות שאנחנו חושבים שצריכים אותם שחיוניים, כדי שיהיה לזה באמת, הפועל הזה הוא יהיה במרכז של ההסתכלות שלנו. פועל הזה זה בעצם אדם. ואני רוצה לספר לכם על נועה, שם בדוי, אישה בת 29, ממרכז הארץ, היא חתמה אבטלה, ואחרי כן היא לא מצאה עבודה בכל תקופת האבטלה, התחילה לקבל הבטחת הכנסה, 5.5 חודשים, והיא נקלטה לתוך תוכנית מעגלי תעסוקה. הייתה לה מאמנת עם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, והיא שלחה לה מיילים כל יום, בנוסף למפגשים, ודרשה ממנה, נתנה לה משימות, לרבות למשל דרישה שתענה על איזשהו שאלון אבחון, שלא היה כתוב שזה שאלות בתחום התעסוקה, והיא שאלה אותה הרבה מאוד שאלות אישיות, על מאווייה, סודותיה, קשייה, במרחב גדול מאוד של תחומים. נועה הרגישה שזה ממש פוגע לה בפרטיות, בזכות שלה לחיים שלא במסגרת התעסוקה, לא כל חייה צריכים להיות פרוסים, בוודאי שהמאמנת הזאת היא גם לא פסיכולוגית, היא בסך הכל עוסקת בקואוצ'ינג, אבל היא לא העיזה לסרב, כיוון שהיא פחדה שזה יחשב חוסר שיתוף פעולה, ובלי הקצבת קיום המינימלית הזאת, שלא מאפשרת קיום, אבל בלעדיה היא בוודאי לא יכולה להתקיים. עוד חשוב לי מאוד לציין שהיא לא הגיעה אלינו בעקבות הסיפור הזה, אלא שזה עלה רק הרבה אחרי זה, וזה חשוב לי לומר כיוון שלא קיבלנו הרבה מאוד פניות, ובעצם חלק גדול מהתחושה שלנו זה שדרוש ממש ייסוג, דרוש עבודה יזומה כדי לאתר בעיות, ואי אפשר רק לשבת ולחכות עד שזה מגיע בעצם צף למעלה. כמו כן, אותה מאמנת שבוודאי באה ממקום הכי טוב, רצתה לתת לה עוד ועוד, והיא מצאה את עצמה לא פעם, פעמיים ושלוש בשבוע, אלא לפחות 4 פעמים בשבוע נדרשת להגיע לעוד ועוד פגישות, פלוס עוד רעיונות, בעצם זה היה כמעט כל יום. עדיין לא הגיעה אלינו, היא הגיעה אלינו כיוון ששלחו אותה לעבודה. היא הגיעה לעבודה ותוך חצי, התקבלה, תוך חצי שעה, המעסיק נכנס לחדר וראה שהיא הוציאה פלאפון ובדקה הודעות, כעס עליה מאוד וסילק אותה מהמקום מיידית. היא הגיעה ללשכת התעסוקה, שאלו אותה, את הוצאת טלפון? היא אמרה כן, ורשמו לה סירוב. כלומר, חודשיים בלי קצבת קיום. זה סיפור שהגיע אלינו, לטיפולנו.
בעצם אנחנו רוצים בעצם לנסות ללמוד מה אפשר לשפר מתוך סיפור כזה. אבל עכשיו אני עושה זום אאוט אחרי הסיפור הספציפי. ברור לנו שפרויקט תוכנית כזאת היא לא בועה שצפה לה לבדה בחלל. אוקיי? תוכנית מרווחה לעבודה קשורה בשוק העבודה. ושוק העבודה היא מאוד בעייתית. שוק העבודה בישראל עבור אוכלוסיות הללו במיוחד, זה שוק עבודה של עבודות זמניות, עבודות בחברות קבלן, עבודות משמרות ועבודות שעתיות. עבודה היום בישראל לא מחלצת מעוני, לא מביאה את המצב המיוחל, אתה יוצא לעבודה, יש לך חיים מסודרים, אתה עובד בכבוד, אתה מפרנס את עצמך, אתה עצמאי, אתה כבר לא חי בעוני. הדברים האלה לצערנו בשוק העבודה הקיים, זה לא נכון, זה לא מחויב בכלל שיציאה לעבודה מביאה לכך. גם אין בעצם תשתית שפותרת בעיות של חסמים לעבודה, אם זה תחבורה ציבורית שעדיין בהחלט לא, אין בה מענה מספיק, ואם זה נושא של שמירה על ילדים שעדיין בוודאי וודאי אין בו מענה מספיק, מקוצר הזמן אני לא אפרט, אבל אני חושבת שזה די ידוע שאם צריך לשלם 500 שקל מינימום השתתפות במעון של ילד, שני ילדים זה כבר ספק אם כדאי לצאת למרבית העבודות בשכר הנמוך. ולנטינה, אישה בת 58 שמאוד חשוב לה לעבוד, עובדת כמטבית, כלומר מטפלת בקשישים, עבודה מאוד קשה. בוקר אחד התעוררה מצוננת, קלות, והגיעה לטפל בקשישה שהיא מטפלת בה, והתעדשה. הקשישה נלחצה ואמרה, אני בגילי 79 לא יכולה להרשות לעצמי שמישהי לידי תתעטש, לכי הביתה, אל תבואי אליי עד שאת לא מתעטשת יותר. עכשיו, ולנטינה לא זכאית לדמי מחלה על יום כזה כמובן, היא לא חולה גם, אין לה מקום, אין לה אפשרות לתת לה לטפל במישהו אחר על טווח של כמה ימים, זאת אומרת שהיא מסיימת את החודש כשבעצם יש לה שכר הרבה יותר נמוך. זו שוק העבודה שלנו וחייבים לקחת את זה בחשבון גם חזרה במבט של התוכנית. יותר מזה, אנחנו צריכים להסתכל על שוק העבודה העתידי. עמיתנו המכובד חגי יושב גם בוועדה של צוות המכון הישראלי לדמוקרטיה להערכת שוק העבודה העתידי. אני לא מומחית לשוק העתידי, אבל ההנחת בסיסית שיוצאים ממנה היא ששוק העבודה תשתנה. היא משתנה כבר עכשיו והיא תשתנה בעתיד בצורה מאוד מאוד משמעותית. השפעות של טכנולוגיה וגלובליזציה וכולי. אז בעצם משרות שמוכרות לנו היום ייעלמו. מישהו היום מכיר מנקי ארובות שלא מתוך איזה סרט? אוקיי? גם העבודות של היום עלולות לא להיות מחר. מצד שני, יש משרות שיהיו בעתיד, ואין לנו עדיין אנשים שיש להם את ההכשרה המתאימה. אני רוצה להגיד שבעצם באופן כללי, בוודאי שהכשרה מקצועית בכללותה חייבת להיות בבסיס וחלק אינטגרלי וחיוני לתוכנית כזו. ויותר מזה, אני רוצה בעיניי, נכון יהיה, שהתוכנית כזאת, כמו מעגלי תעסוקה, תוביל, ממש תוביל, בהכשרה מקצועית לעתיד לבוא של המשק. שבעצם האנשים, לא נגיד טוב, זה אנשים שבקושי נו, נגיד תודה אם יצליחו איכשהו להשתבט, הם לא עבדו עד היום, אז קיבלו איזה עבודה שמטבית, נגיד נפלא. להפך, בוא ניקח את האנשים האלו, חלקם, וננסה להכשיר אותם כדי שיהיה להם באמת אופק תעסוקתי לעוד 15 שנה, הם יהיו בדרישה הכי גבוהה, כי אנשים אחרים לא יהיה להם את ההכשרות האלה. גם בתוך התוכנית פנימה איתרנו קשיים משמעותיים, חשובים, שצריך לתת להם את הדעת. הראשונה, עבודה תחילה שהוזכרה כבר פה. בדוח שפרסם הפורום הכלכלי העולמי, שדיבר על השוק העתידי, חילקו כל מיני סוגי מיומנויות והכשרות. אחד הסוגים זה היה בעצם מיומנויות בתחום הכישורים החברתיים, אינטליגנציה רגשית, מה שנקרא ככה בצורה כללית, שכולל כל מיני סוגי מיומנויות שהם חלק חשוב מהכשרת האדם. אוקיי? לפי דעתי, ממה שראיתי תוכניות של הסדנאות שמוצאים, הם לכיוון הזה בעיקרם. בצורה בסיסית ולא מספקת. זה נותן מעט מאוד, אבל זה הכיוון. אבל אני אומרת, סליחה, אם אנחנו לוקחים את עצמנו ברצינות וחושבים שזו הכשרה חשובה, אז איך אפשר להגיד שנתחיל את ההכשרה ובו בשנייה שתיפתח לנו משרת 4 שעות ניקיון,
האדם יצא מהתוכנית, התוכנית תיפסק, ההכשרה הזאת תיפסק, והם יעברו לעבוד. כלומר, אם אנחנו לוקחים את עצמנו ברצינות, אם הסדנה הזאת היא חשובה, ויש לה משמעות אמיתית, אז תכבדו אותה. תסיימו את, את, את אותו קטע, את אותו סדנה, זה מחולק לכמה סדנות, לפחות תסיימו את הסדנה, ורק אז תעשו מקטע של יצאת לעבודה, כי אחרת אנחנו בעצם משדרים שזה רק מילוי זמן, כי ברגע הראשון מיד עוזבים את זה. נושא נוסף מאוד מאוד חשוב, שבעינינו, גם בתוכנית הזאת, יש סכנות מאוד מאוד גדולות לפגיעה בזכויות אדם. זו תוכנית שלוקחת אנשים עם תלות מוחלטת לקיומם הבסיסי, אוקיי? בתוכנית. אוקיי? הם במצב של פער כוחות ענקי, ותלות של פגיעה ביסודי ביותר, לא יהיה להם אוכל, אוקיי? ואז אנחנו אומרים, זה סיכון גדול לפגיעה בזכויות אדם. עכשיו, אנחנו חושבים שבמצב כזה צריך יותר הסדרה, יותר פיקוח, יותר מנגנוני הגנה, ואני תכף אכנס עוד קצת. אנחנו חושבים שהיום זה נכון פי כמה. למה? ברגע שעוברים מפיילוט למשהו נרחב, אז צריך להיות יותר הסדרה, יותר פיקוח, יותר פירוט של מה בדיוק יקרה. וזה גם מתחבר לנקודה השנייה בעינינו, יש מאמנים נפלאים, יש אנשים שעובדים בצורה באמת מרשימה ביותר, ומטבע הדברים יש כאלה שלא. ולכן, וככל שהפיילוט יגדל ויהיו יותר ויותר אנשים, מטבע הדברים יהיו גם כך וכך אנשים שהם לא בעלי יכולת החלה והעצמה וכולי וכולי. ולכן גדל הצורך שלנו להפחית את שיקול הדעת, לתת יותר נהלים יותר ויותר מפורטים, ובעצם ויותר פיקוח, יותר ייזום של בדיקה של העניינים. שלוש נקודות ספציפיות שנראות לנו מאוד מדאיגות בעניין הזה, הגדרה של אי שיתוף פעולה, קריטריונים לגריעה מהתוכנית, וחיסור מוצדק. זה מושגים רחבים מאוד, שהם בעצם לא אותו דבר. שניים מהם בעייתי בכלל שיש שיקול דעת. כשאתה אומר אי שיתוף פעולה, חשוב לי לקרוא מתוך הנוהל, כי זה בדיוק שורה אחת. מה זה לא שיתף פעולה? הגיע ליום פעילות ולא שיתף פעולה במהלך היום, בסוגריים, הפריע, יצר מהומה, נקט באלימות מילולית וכולי. אוקיי? נקט באלימות מילולית זה דבר מדויק. זה גם דבר שאפשר להזהיר עליו. אפשר בתחילת כל מפגש להזהיר עליו. ואדם לא יגיע למצב שהוא לא שיתף פעולה. אבל הפריע, זה דבר וכולי, זה כמובן פתוח לחלוטין, אי אפשר להזהיר עליו, אי אפשר להטריע מפניו, ובמיוחד צריך לקחת בחשבון שאם חלק מהלקוחות שלנו, הם אנשים שמן הסתם לא היו בדיוק התלמידים המצטיינים של בית הספר בתקופתם, הם לא מסתדרים טוב במסגרות, ולכן הם נמצאים פה, אז אם אתה מראש מגדיר שלהפריע זה לא שיתף פעולה, אז מה כל הפואנטה? אז אנחנו חייבים מאוד מאוד להיזהר מדבר כזה, ולפי דעתי אין מנוס מלתת הרבה הרבה יותר פירוט, ולא יכול להיות שיקול דעת. אתה יכול להגיד, אם עשית דבר מאוד מסוים, ניבלת את הפה, איימת על מישהו בעל פה, זה סיבה, לא אם הפרעת. מאוד חשוב. אותו דבר לגבי חיסור מוצדק, אני מבינה שזמני קצר, אבל אישה לדוגמה, אישה וגבר, בני זוג, נשלחו לאותו סדנה, כשיש להם ילד צעיר מאוד, הסדנה היה בשעות הבוקר, זה היה בסדר, אבל ברגע שילד חלה, אחד מהם לא הגיע, וזה לא נחשב מוצדק. אז תגיד, לא, בדרך כלל יהיה בסדר, בדרך כלל אולי כן, אולי לא, חייב נוהל ספציפי. ואם זה בגלל שהיא לא הביאה אישור, זה צריך להיות כתוב וידוע מראש, אם ידעו שהם צריכים להביא אישור, לא יכול להיות שבדיעבד יגידו להם זה לא מוצדק, ותחיו בלי חודש הכנסה. זה קריטי. הצד השני של שיקול דעת זה לגבי גריעה מהתוכנית, ושוב, זה בסדר, אם זה עובד בדרך כלל, זה עובד מצוין, והגישה שלכם נהדרת, אבל אי אפשר להשאיר את זה פתוח כל כך. חייב להיות גם שיקול דעת וגם רשימה מפורטת של מצבים. לדוגמה, אם יש ילד מתחת לגיל 3, איך אפשר לצפות שההורה שיתפנו לפתע פתאום פעמיים בשבוע 4 שעות להגיע לתוכנית? אוקיי? צריך להיות גם יותר פירוט, מחשבה על מצבים ופירוט, כדי שיהיה גם שיקול דעת שלא ייפלו אנשים בין הכיסאות, אבל גם מקרים שיהיה ברור שלא יכול להיות שיקול דעת לרעה. אני מסיימת ממש, כי פשוט רשימת ההמלצות שלנו. כמובן הכשרות משמעותיות מקצועיות לעתיד, לשוק העבודה העתידי. יחס רציני להכשרות שאתם נותנים.
לא להפסיק אותם לצורך עבודה. ולהעמיק אותם, ולהכשיר עוד. אם יש בן אדם שהגיע עם מוטיבציה גבוהה, בואו ניקח אותו עוד הלאה, פתרון סכסוכים, בהתמודדות עם כל הדברים שבעצם מדובר עליהם בהכשרה ברמה של אינטליגנציה רגשית. פירוט, פירוט של הנוהל, מאוד מאוד חשוב בינינו, ולמעט בגריעה שכמובן חייבת שיקול דעת לצמצם או לבטל את שיקול הדעת על דברים כמו אי שיתוף פעולה. כמו כן, חשוב בינינו איסוף ופרסום, עוד מידע, מידע על מתי נקבע חיסום לא מוצדק, מתי נקבע, עוד על שלילות, עוד על השמות, איזה עבודות, כמה הרוויחו. הדוח הזמני שאני ראיתי דיבר על זה שאין מסקנה מובהקת שיש עלייה בהכנסות, זה היה נכון 2016, אולי זה השתנה, זה מה שפרסמתם, שיכלתי לסמוך עליו. גם הנושא של נסיעות להבנתי עדיין לא מוסדר, גם קיבלנו פניות וגם הנוהל המפורסם נכון לעכשיו באתר שלכם, לא נותן החזר נסיעות בתוך העיר, בכל המקרים. גם כן צריך להיות איזשהו התייחסות לטיפול בילדים, גם בהשתתפות. צריך להיות ערר מזורז, לכאורה יש הרבה זמן, 60 יום בשביל לטפל בערר, זה אי אפשר להשאיר אנשים באי ודאות לגבי הכנסה. ודבר אחרון שהוא יותר קשור באמת בשוק העבודה בקטן, זה לנושא של הדיסרגארד. נראה לנו ראוי ונכון להעלות את הדיסרגארד, אם אי אפשר לטפל בכל השוק, מה שראוי, לפחות הדיסרגארד אפשר להעלות, ובצורה כזאת, מי שנכנס לשוק העבודה, לא מיד יורדת לו כל הקצבה, ובכך נותר מרווח, רווח, שאפשר בן אדם יכול לראות מזה שהוא עושה את המאמץ, להשתלב בעבודה. תודה רבה.